אני קצתי בהתנהגות הנלוזה של חברי כנסת שבשביל תקשורת מצטרפים לארגונים והולכים ומגישים בגצים בגלל העניין הזה. ההתנהגות הנלוזה היא שלך בשביל תקשורת. בואו נעמיד דברים על דיוקה. מה שאתה עושה זה אתה מקיים דיון לא חשוב, פשוט לא חשוב, ואתה מעז לתקוף חברי כנסת נלוזים. מה שאתה עושה זה תקשורת נלוזה ופופוליסטית. אם זה לא היה חשוב, לא היה מגיעים לדבר. באו לדבר כי הדיון מאוד חשוב. בגלל שאנחנו חרדים לכבודה של הכנסת ולכבודו של בית המשפט. לא, אתה מנצל את הכוח שלך כיושב ראש ועדה כדי להעלות יוזמות ודיון שהוא דיון מסוכן.